חברה שלי מספרת שהבן זוג שלה לא מפסיק לחפור לה על איזה פנטזיה שיש לו. עכשיו זו פנטזיה שיש לכל הגברים. הוא רוצה לעשות שלישייה איתה, והיא עם עוד אחת מהחברות שלה. היא הצליחה להוציא ממנו בצחוק, בהומור, מי זאת אחת מהחברות שהוא רוצה שתצטרף. והיא סיפרה לי את זה כאילו בשיא הצחוק, ואני ממש נפגעתי, ממש כעסתי, אמרתי לה, את חייבת לאשר לי להתקשר אליו. היא אמרה לי, יאללה, תקשרי צחוק עם הכל טוב. אמרתי, לא, אותי זה לא מצחיק. ישר צלצלתי אליו ואמרתי, לא אומר, אני לא מצליחה להבין אותך, מה עשיתי לך שאתה רוצה לאכזב גם אותי? לא מספיק אתה מאכזב אותה כל לילה, אז גם שאני אצטרף לאכזבה הזאת? אני אוהבת שאנשים מגיבים לי לא מצחיק. כאילו, אני חייבת להגיד שאני הקהל יעד של עצמי. כאילו, אתם במקרה פה. כאילו, אני לא מנסה להצחיק אתכם. מה שמצחיק אותי עולה. הבנתם? הגיע הזמן להשחיר את המשפחה שלי, ושאף אחד פה לא ישפוט אותי. אני אתחיל עם הראשונה, הראש של המשפחה. אמא שלי. היי לאלי, אני יודעת שיש לך טיק טוק בדוי, אבל אני רק שאלה. זו רק את מבקשת שקט כשאני מדברת רגיל כזה צורם לך באוזן, אבל שאני צריכה אותך ואני צועקת, אמא, אז פתאום את לא שומעת? זאת רק את או שכל האמהות בישראל כאלה?